שלום לכם ילדים יקרים, שמואל א', פרק י' בייז. אז הפרק הקודם למדנו ששאול המלך הקדוש ברוך הוא היה איתו, והוא ניצח את נחוש או המויני. אבל עכשיו שמואל הנובי, ויאמר שמואל אל כל ישראל, שמואל הבטיח בפרק הקודם למדנו, ששמואל עכשיו הולך להכתיר, לחדש את המלוכה, אפילו שהוא כבר הכתיר את שאול, אבל עכשיו הוא הולך להכתיר, לחדש את המלוכה שלו. ואמר שמואל אל כל ישראל, ושמואל קצת נתן להם מוסר, בגלל ששמואל מאוד מאוד ידע, שהקדוש ברוך הוא קצת כועס על עם ישראל, על זה שהם ביקשו מלך, וחייבים קודם כל להחזיר אותם בתשובה, כי אי אפשר לסמוך רק על המלך. כי הרי כל הבקשה של המלך הייתה טעות, אבל עכשיו בסדר, קיבלתם מלך, אבל אל תשכחו מי הוא המלך אמיתי, מלך מלכי המלכים. אז אמר שמואל אל כל ישראל, הנה שמעתי בקולכם, לכל אשר אמרתם לי, ואמליך עליכם מלך, ואני המלכתי עליכם מלך, ועתה ועכשיו, הנה המלך, מסלך לפניכם, הוא הולך לפניכם לכל מלחמה, והוא עושה, הוא פה נמצא פה לידכם, ואני זוקנתי, אני זוקנתי וסבתי, סבתי זה מלשון סיבה, כתוב, הגמרא אומרת שמה פירוש הוא קיבל סיבה, הוא קפצה עליו זקנה, הוא עבד מאוד קשה, הוא רץ ממקום למקום, הוא סך הכל היה בן 52, כבר למדנו את זה בהתחלה, שהוא הולך למות בן 52, הוא נפטר בן 52, אבל קפצה עליו זקנה, ואז הוא אמר להם, ובוני אינו מתכם, הנה, הבנים שלי, נמצאים איתכם, אמנם הם נמצאים פה איתכם, הם כמוכם, הם לא המנהיגים כמו שהיה לפעמים שאחרי זה הילדים כמו שהיה עם אלי הכהן שהבנים שלו היו בהתחלה אחריו, אבל אני לא עשיתי אותם אחריי לשופט, לא, אבל הם איתכם, הם עדיין איתכם, ותדע לכם, תדעו לכם, הם יודעים ללמוד, אני לימדתי אותם הרבה דברים ואתם יכולים לשאול אותם שאלות, אני משאיר אותם פה איתכם, ואני סלחתי לפניכם, ואני הלכתי איתכם כל הזמן, עזרתי לכם, מי נעוריי, מי שאימא שלי הביאה אותי לאלי הכהן, מי שאימא שלי הביאה אותי למשכן, לשרת את עם ישראל, עד היום הזה, עד היום שהמלכתי פה את שאול, הנה אני, עכשיו אני רוצה, הנה אני, ענו בי נגד השם, אני רוצה שעכשיו תדברו איתי, בוא נהיה מי שיש לו משהו לענות לי, מי שרוצה לשאול אותי שאלות, נגד השם פה, נגד הקדוש ברוך הוא נמצא כאן, ונגד משיחו ונגד מי שמשכתי אותו. תגידו עדות, האם זה נכון? שור מי לקחתי? האם לקחתי ממכם פעם אחת שור מאיזה מישהו? תמיד השתמשתי עם השברים שלי. אפילו שאני הייתי השופט, יכולתי לבקש ממכם, ולא קיבלתי שום שור אחד. אני רוצה שאתם תעידו איזה אם זה נכון או לא. לקחתי עם מישהו פה שור, מישהו יגיד לי בבקשה כן או לא. וחמור מי לקחתי? האם לקחתי חמור ממישהו? אני באתי עם החמור שלי הפרטי. ממי לקחתי פה חמור? ועשמי הושקתי. ממי לקחתי משהו שלא מגיע לי? עשמי רצויסי. את מי אפילו ביקשתי מישהו, את מי שכנעתי שייתן לי? האם שכנעתי מישהו פעם אחת שייתן לי משהו? תגידו לי אמת או לא, ומיד מי לקחתי קויפר? האם חז וחילה לקחתי מישהו קויפר? אם אתה רוצה שאני אשפוט לטובתך, אז תתשלם לי כסף חז וחלילה? ועלי מעיניי בוי, אני רוצה שאחד פה יגיד לי שעשיתי כזה דבר, ואז אני אסתכל לו בעיניים, ויושיב לכם, אני רוצה לענות לו תשובה, מה היה בדיוק ההתנהגות שלי, אני פה נמצא ליד כולכם. והיו אמרו עם ישראל, כל כך נבלו שמעו את הדברים האלה, איזה צדיק שמואל, בחיים לא ביקש כלום. ויאמרו, כולם אמרו לו, לא ישקטונו. שימו לב איזה שמואל, איזה צדיק גדול. שמואל, לפני שהולך להגיד להם מוסר, הוא קודם כל בודק איתם אם הוא בסדר או לא. לפני שאני הולך להגיד מוסר לחבר, אני צריך לבדוק אם אני כן טוב.
אל תגיד לחבר שלך מוסר קודם אם אתה לא טוב. משהו שאתה לא מתנהג טוב, אל תגיד לחברים. לא ישקטונו. לא לקחת מאיתנו שום דבר בלי רשות, ולא ירצו יסונו, אפילו לא שכנעת אותנו אף פעם לתת לך דברים. ולא לקחת מיד איש מאומה, לא לקחת מאף אחד שום דבר. ואמר עליהם, עיד השם בוכם, ועיד משיחו הים הזה. הקדוש ברוך הוא העד, הוא נמצא פה והוא שומע אותי. הוא העד בכם, ועיד משיחו העד, המשיח הזה. מי שמשכו אותו למלך, שאול. היום הזה, כי לא ימוצאים ביודעים מאומו. ויאמר עיד. עם ישראל אמרו עיד, ויש בגמרא כתוב, שיצא בת קול מהשמיים, אמרו עד שבאמת הוא לא עשה שום דבר רע חס וחלילה. שמואל היה בן אדם מאוד מיוחד. ויאמר שמואל אל העם, שמואל אמר אל העם, אם ככה, לא עשיתי כלום, אז למה ביקשתם מלך? למה ביקשתם מלך? שמואל רוצה להביא להם מוסר שהם התחרטו. הוא רוצה שהקדוש ברוך הוא לא יכעס על עם ישראל. אם ככה, השם אשר עושו את מוישה וסהרון, הקדוש ברוך הוא שעשה את מוישה והרון שהם יצילו את עם ישראל מהמצרים ויעשה להם את כל המופתים, ואשר העלו את אבו ישיכם מארץ מצרים, שהוא העלה את האבות שלכם מארץ מצרים. הקדוש ברוך הוא המלך מלכי המלכים, והטוב ועכשיו יתייצבו כולכם, תעמדו כאן עכשיו וישובתו איתכם. אני רוצה להתווכח איתכם לפני השם. אז כל צדקו יש השם. אני רוצה עכשיו לשאול אתכם שאלות קשות, להזכיר לכם את כל הצדקות שהקדוש ברוך הוא עשה איתכם וסבו איזכם יחד עם האבות שלכם. כאשר בו יעקב מצרים, כשעם ישראל ירדו למצרים, יעקב ירד למצרים והתחילו להעביד אותם, המצרים התחילו להעביד אותם ועשו להם צרות, ויזעקו אבו איזכם אל השם, צעקתם אל האבות שלכם, צעקו אל השם, וישלח השם את מוישה וסהרון. השם שלח את מוישה וסהרון, ויציאו את אבו איזכם ממצרים, והוציאו אותם ממצרים, וישיבו מהמקום הזה עד כל הבלגן הזה עם המדבר, עד שהביאו אותם למקום הזה כאן בארץ ישראל. אבל וישכחו את השם אלוהיהם, הם שכחו את הקודש ברוך הוא, את השם שברא אותם האלוהים שלהם. אז הקודש ברוך הוא אמר, אין בעיה, ואם כל ירוי סום ביד סיסרו, אז השם הלך, מחר את עם ישראל ביד סיסרו, שר צבו חצור, השר צבו צבא של חצור, הוא ביד פלישתים, ואחרי זה גם ביד פלישתים, הוא ביד מלך מויוב, והם לוחמו בום, והם נלחמו איתם, היו צריכים ללחם לבד, כי הם שכחו את הקודש ברוך הוא, עד שלא הייתה להם ברירה, ויזעקו אל השם. לא הייתה להם ברירה לעם ישראל, היו צריכים שוב לצעוק אל השם, בטח הוא אבא שלנו. ואמרו חוטונו, סליחה, חטאנו, טעינו, כי עוזבנו את השם, ונעבוד את הבעולים, עבדנו את כל הצורות אדם, כל מיני צורות של אדם, הבעולים זה עבודה זרה בצורת אדם, וסאשטורויס, כל מיני עבודה זרה בצורות של בהמות וחיות. ואז הם זעקו לשם, והטוב, ועכשיו, הצילנו מיד אויבינו ונעבדקו. תציל אותנו מאלה, מהאויבים שלנו, ואנחנו נעבוד אותך ריבונו של עולם. והקדוש ברוך הוא שלח, וישלח השם את ירובעל. השם שלח את ירובעל ואת בדון, בדון זה שמשון שהוא הגיע משבט דן, ואת יפתוח הגילודי שהוא זה שהוא אחר כך ניצח גם את בני המוין, ושמואל אחר כך הוא שלח, שמואל אומר על עצמו, ושמואל בגוף שלישי, ושמואל, גם את שמואל השם שלח לכם. ויצל אתכם מיד אויביכם, והוא יציל אתכם מיד האויבים שלכם מסוביב, ותישבו בטח, ואז יכולתם לשבת ברוגע. ותראו כי נחוש מלך בני המוין בוא עליכם, ראיתם שנחוש מלך בני המוין הגיע אליכם, ואתם אמרו לי, אמרתם לי, לאי, אני אמרתי לכם שלא כדאי לכם להמליך מלך, לא כדאי לכם, אתם ביקשתם מלך, ואני אמרתי לכם שלא כדאי, אתם אמרתם לא, בסדר, אנחנו ניתן לו הכל, שיקח לנו מה שהוא רוצים, אתם רצתם דווקא, לאי, כי מלך אם לא יכולנו, הרי והשם אלוהיכם מלככם, השם הוא המלך האמיתי. מה יכול המלך לעשות בלי השם? עם ישראל הוא שונה מכל האומות. ואתו, עכשיו, הנה המלך אשר בחרתם. הנה המלך שאתם בחרתם, אשר שאלתם, שאתם שאלתם אם אפשר למנות מלך. והנה, נוסן השם עליכם מלך, השם נתן לכם מלך. אבל תדעו לכם שהקדוש ברוך הוא מאוד מאוד כועס. תדעו לכם שאם תראו את השם, אם אתם תפחדו מהקדוש ברוך הוא, ועבדתם מויסוי,
ואתם תעבדו אותו באמת, אתם תפחדו מהשם, ושמעתם בקולוי, אתם תשמעו בקולו, אתם תעשו את כל המצוות עשה, ולא יסמרו אספי השם, ואתם לא תעשו את המצוות לא תעשה, מה שאסור לעשות, ויישם גם אתם, וגם המלך אשר מולך עליכם, אחר השם אלוהיכם, ואתם תלכו כולכם יחד עם המלך שלכם, אחר השם, אז הכל יהיה טוב, השם יציל אתכם. אבל ואם לא ישמעו בקול השם, אם אתם לא תשמעו בקול השם, ומריסם אספי השם, אם אתם לא תקיימו את המצוות עשה ואת המצוות לא יתעשה, ויסו יד השם בוכם ובאבויסיכם, תדעו לכם אתם במצב מיוחד, השם יעניש אתכם, גם בכם, גם באבות שלכם. גם אתו, גם עכשיו, כולכם התייצבו, תעמדו כאן, וראו סדובור הגדול הזה, אשר השם עושה לעיניכם. בואו תראו איזה דברים המלך הגדול, מלך מלכי המלכים עושה. בואו תראו מה הוא יודע לעשות. אלו יקציר חיטים היום, היום זה ערב שבועס, לפני חג השבועות. זה זמן שהיא לא יורד גשם, כי הגשם יערוס את החיטים. זה זמן שמורידים חיטים. אתם רוצים לראות מה עכשיו אני הולך לעשות? אקרוא אל השם, אני עכשיו הולך לקרוא אל השם, ויתן קולויס, הוא ייתן קולות ומוטור, ייתן גשם חזק, ודאו ראו, כי רועסכם רבו, ואז תדעו לכם, שעשיתם דבר מאוד רע, אשר עשיתם בעיני השם, שעשיתם בעיני הקדוש ברוך הוא, שעושה לכם כאלה ניסים ונפלאות, לשאול לכם מלך, שאתם ביקשתם שימליכו עליכם מלך. ויקרא שמואל אל השם, ויתן השם קולויס ומוטור, שמואל קרא אל השם, ריבונו של עולם, הוא ביקש מהשם שייתן קולות ומטר ביום ההוא. והיה מישראל נבן, וירו קולו מאויד, יש השם, ושמואל, עם ישראל פחדו מאוד מאוד מהשם, ומשמואל הם ראו שהקדוש ברוך הוא באמת עושה להם כאלה ניסים ונפלאות, אז למה הם מתנהגים עדיין כאלה דברים נוראים? ואמרו קולו עמי שמואל, תתפלל בעד עבודכו, תתפלל עלינו, אל השם אלוהיכם ואל נמוס, כי עכשיו שהקדוש ברוך הוא לא יהרוג אותנו, שאנחנו לא נמות על החטאים הנוראים שעשינו, כי הוספנו על כל חטאינו, עשינו כל כך הרבה עבירות, ובנוסף לכל העבירות הנוראים האלו, עם אבוי דזורס, יוספנו על כל אחד עשינו רואו, עשינו עוד דבר רע, לשאול לנו מלך, שביקשנו מלך, אנחנו מתחרטים. ואמר שמואל אלוהים, אל תראו, אל תפחדו, זהו, אתם עשיתם את כל הרוע הזויס, אתם עשיתם את הדבר הרע הזה, אנחנו יודעים, ביקשתם מלך, אין בעיה, אך אל תוסורו מחרי השם, המלך יישאר מלך שלכם, אתם ביקשתם מלך, תקבלו, קיבלתם מלך. אבל אל תלכו מהדרך של השם, אל תלכו מאחרי השם. ועבדתם את השם, תעבדו את הקודש ברוך הוא רק, אבל בכל לבבכם, באמת, עם כל הלב באמת, ולא יתוסורו. אל תלכו. אל תלכו מהדרך של השם, כי אחרי התויו, אתם אחרי כל העבודה הזרה, שהם לא יודעים שום דבר, הם כלום, הם שממה, אשר לא יועילו, הם לא יודעים שום דבר להועיל, הם לא יכולים שום דבר לעזור, ולא יצילו, הם לא יכולים להציל כלום, כי תויו אימו, הם כלום, אבנים. כי לא איתו איש השם מסמוי. הקדוש ברוך הוא לא יעזוב את עם ישראל, הקדוש ברוך הוא אוהב את עם ישראל, ואתם עם נבחר, אתם עם מיוחד. ברור שמואל הגדול, השם שומר עליכם בשביל השם הגדול שלו. כי יועיל השם לעשות אתכם לא ילאום, כי השם כבר בחר אתכם. גם השם בחר אתכם, אז אל תדאגו, אל תפחדו. אבל אל תעזבו את הקדוש ברוך הוא, כי אז לא יהיה כדאי לכם. גם אנוכי, גם אני. חולי לו לי מחטוי לשם, חז וחילה, גם אני לא אעשה עבירה לקודש ברוך הוא, מחדוי להספלל בעדכם. מה, אני אפסיק להתפלל עליכם, נראה לכם? אפילו שעשיתם כזה דבר רע, ביקשתם מלך. ויראיתי אתכם בדרך הטוב, אני אמשיך, כל זמן שאני חי, כל זמן שיש נשמה באפי, אני אמשיך לתת לכם הוראות, אני למד אתכם עדיין, את הדרך הטובה והישרה. אך ירו את השם, תפחדו רק מהקודש ברוך הוא, ועבדתם ויסוי באמס, תעבדו אותו באמת ובתמים עם כל הלב, בכל לבבכם. כי ראו את אשר הגדיל עמוכם, תראו איזה דברים גדולים הוא עושה איתכם. ואם הורי התוראיו, ואם אתם חז וחל עשו דברים רעים, ואתם תלכו מהשם, גם אתם, לא יעזור לכם מלך, גם מלככם תסופו, גם אתם וגם המלך שלכם ימותו. דבר נורא, שמואל רצה למות, שמואל ידע שהוא כבר הולך למות, הוא מת מוקדם כי הוא לא רצה לראות איך ששאול מת. שאול מת 4 חודשים אחרי זה, מהפלישתים. איך זה קרה? למה הוא מת? מה היה שם? את כל הדברים האלה בעזרת השם, אנחנו נלמד בפרקים הבאים, מה היה עם המלחמות ששאול ניהל עם עם ישראל, למה הוא מת ומה קרה? למה, האם הילדים שלו הפכו להיות מלאכים גם? כן או לא? כל הדברים האלה, אנחנו נלמד בעזרת השם. פרק י' ג' ושאר הפרקים ההמשכים,
להתראות ולהשתמע בפרק י"ג. כמה אני מחכה, כמה מתח יש כאן, כמה דברים נפלאים יש כאן בנובי. תודה רבה לכם ילדים יקרים, שאתם מקשיבים ולומדים, שתגדלו צדיקים גדולים. תודה רבה.